שם הרחק בחלל החיצון מרחב לו כוכב ושמו פלנטון יש בו אוקיינוס קטן טנטון כמה גלשה חושה בעמון בארבעה חברים טיפ טיפה מוזרים שמהם לעולם לא נמאס אז בואו במשיר נעים להכיר את פלור, סולינה, קולי יכול להיות שאכלתי את כל הפירות? בטח נשאר משהו. איפה הצנצנת שהכבאתי? פס, תרגע, בסוף תמצא. אין כלום, אני לא מאמין. אני כל כך רעב. כל כך רעב. רגע, מצאתי את הצנצנת. אמרתי לך שלא צריך להילחץ. אם מתאמצים, בסוף מוצאים. היי, סולינה! מה נשמע? תפס צבע. וגם תפסתי גנב קטן שבא לקחת את הפרי שלי. סליחה, אני פשוט כל כך רעב. אתה לא יודע לבקש רשות. בטח שאני יודע, אני אלוף בלבקש רשות. קבלי. סולינה יקירתי, אפשר בבקשה לאכול את הפרי שלה. יפה מצדך שאתה שואל. התשובה היא לא. טעים? מאוד. עסיסי. מתוק. קרנצ'י. את יכולה להביא לי גם פרי מהמחסן שלך? אוי, זה היה האחרון. אוף, אני כל כך רעב. וואו, אתה יכול להיות רעב קצת יותר בשקט? בס, הרגשת את הרעידה הזאת? משהו לא בסדר בפלנטון. יש עליך איזה פרי? אני חייב לאכול. אתה מבקש ממני פרי? זה מרגש! יופי, אז אפשר? לא, חבל שלא באת אתמול. נשארו לי שני פירות, אבל אכלתי אותם בערב. אז לא נשאר כלום? שום דבר. אבל תודה שחשבת עליי. חכה, נלך ליער ונראה. אולי יש פירות חדשים. סולינה, הולכים ליער. יש פירות חדשים? חכו לי! אין כלום. אם אני לא אוכל עכשיו, יקרה פה אסון! מי ניענע את העץ שלי? אף אחד לא נגע בו. אז איך עפתי מהארסל שלי כמו פרי בשל? תדברי על פירות, בס רעב. ואת יודעת מה קורה כשהבטן שלו מקרקרת. בס, אתה יכול להרגיע את הבטן שלך? נראה לך שיש לי שליטה עליה? אני המשרת שלה. כמו שאתה רואה, אין פירות על העצים. את לא יכולה לעזור לו? עוד רגע, הבטן נדבקת לי לגב. אנחנו יכולים לשיר את שיר הפרי, אבל תזכרו שלעצים יש קצב משלהם. זוכרים, זוכרים. בואו נתחיל.
מורחים זרעים על פרוסת אדמה, עופים בשמש חצי חמה, סוחטים מעל אשכול עננים, ובמם מדבלים בפזמונים. שמתחיל, אני אזרז אותם. כשאני רעב, זה תמיד לא מוכן, אומרים לי שעוד לא הגיע הזמן. אתה שר מהר מדי. למה לחכות אם אפשר למהר? אבל אני רוצה הכל עכשיו, בשבילי אחר כך בכלל לא נחשב. זה מקלקל הכל. אני קוסם, אני ענק, אני מצמיח פירות בצ'יק וצ'ק, הפרחים הופכים לפירות. אבל פלור אומרת שזה לא טוב. ואני אומר שזה מצוין. הייתי רוצה לשלוף הזמנים, להצמיח מיד פירות אימים. הם הורסים את הפירות. לא מקנאה שהיא לא המציאה את השירה המהירה. אני לא מקנאה, אני דואגת. תשירו הכי מהר שאתם יכולים. בבקשה, לא. תנו לי פרי מתוק אדום שהמחר כבר הגיע היום. נראה לי שהעצים כועסים. רק בגלל ששרנו יותר מהר? בגלל זה לזרוק עלינו את הפירות הדוקרניים האלה? במקום לכעוס, אולי תעזרי לבאס? האמת שגם אני מתחילה להיות רעבה. מנוחת יופי עושה תיאבון. זהו, הם נרגעו. בואו לים. אתה בסדר? איפה אני? איזה יום היום? אני רעב. נו, פלור, תפסיקי לכעוס כבר. בס רעב יכול לגרום לרעידת אדמה שתסכן את כולנו. פלור, בבקשה. אני לא יכולה להפסיק לכעוס לפי פקודה. אני צריכה זמן להירגע. תעזבו אותה. היא צריכה זמן להירגע. נרגעת? לא. ועכשיו? עדיין לא. ועכשיו? לא. הזהרתי אתכם לא לשיר מהר מדי, נכון? חשבנו שבאס מצא רעיון מבריק, שיזרז את העצים. מי מזרז עצים? זה לא קסם. אפשר להגיד לשמש לזרוח יותר מהר, או לשכנע את הגשם שירד עכשיו? זה לא עובד ככה. דברים לוקחים זמן. אני יודע, אבל כשאני רעב, אני לא חושב על זה. גם אני לפעמים רוצה דברים עכשיו. גם אני. לך זה אף פעם לא קורה? כל הזמן. עכשיו נרגעתי. אאו! על הראש שלי? מה אני עשיתי לכם? זה היה. הבטן של בס מרעידה את פלנטון. אני יודע מה צריך לעשות. אחריי! צריך פשוט לשיר לאט. כשאני רוצה עכשיו, אומרים לי עוד מעט, יותר לאט. כשאני רוצה עכשיו, אומרים לי עוד מעט, יותר. מה נסגר איתכם? אתם שרים לאט מדי. גם זה לא טוב? לא. לכל דבר יש את הקצב המיוחד שלו. נגיד שסולינה הופה הוגה. אפית הוגה ולא סיפרת לי? זה משל. הוגת משל? זה טעים? אם תוציאו את ההוגה מהתנור מהר מדי, היא תהיה לא מוכנה, נכון? אבל אם תחכו יותר מדי, מה יקרה? היא תשרף. אני לא אוהב הוגות שרופות. כמו להוגה, גם לעצים יש את הקצב שמתאים רק להם. לא מהר מדי, ולא לאט מדי. מורחים זרעים על פרוסת אדמה, עופים בשמש חצי חמה, סוחטים מעל אשכול עננים, ובמה מטבלים בפזמונים. כשאני רעב, זה תמיד לא מוכן, אומרים לי שעוד לא הגיע הזמן. למה אני תמיד לחכות חייו? אני רוצה הכל כאן ועכשיו. יש זמן ועת לכל דבר, יש מוקדם, יש מאוחר, ואי אפשר להחליף בין השניים, גם אם נצעד על השמיים. בתיאבון בס, תאכל לאט.
בטח, כל דבר בקצב שלו, נכון? סליחה. לבריאות פס. חושה בעמון, בארבעה חברים, טיפ-טיפה מוזרים, שמהם לעולם לא נמאס, אז בואו ונשיר, היי, נעים להכיר, את פלור, סולינה, קוליפו.